חזק וברוך. אקיסטה חמש רודי רפרציו ונערוכה לתפילה דה שלך אוי הסערב ראש חודש סיוון איזה תפילה פרוסיכוס קריאי סגולה לסירבס תפילה סיטוס התפילות לסירבס אבל אסס למומנטו אקסקטו יותה קוסה כפרגונטרו איזה סביבן און קמפו היום נפלמיה תנה בית הכנסת תנה תודוס היית והאיסטה פסטוס אלטוס כאן זה פרסונה קמינר פודה קמינר לשבת, פודה סר לארנקה ארנקה המשנה מורה דיחוס, יש פסיק רשק כמו סס גלנדס ואבלוס ותת קורר יסתה פרויבידו תרולוס פוסקים מסלירון קונטרם ומוטיבו הפרינסיפל דה איזוס אס דה ארנקר קורטר פסטו קון מספייס נויס נורמל, נויס קוסטומרי תוסס משונה, תוסס פלמנטי איסור דה רבנן שיש איסור דה רבנן, אין לא תהנה כוונה דבר שאינו מתכוון דבר שאינו מתכוון, אפילו תומר פסיק רשא אבל זה לא נחלה אינו לא נסיסית האסטר ניתון שדבר שאינו מתכוון פסיק רשא לא נחלה ואיסור דה רבנן פה זה פרמטיר פרקי המשנה הוא ראה לי חודס פרוידו סי, אגון הזה חירון דה אס אס קוסטומרי דה קולטר קון פייס לא, סתם לא ספסי פרה אינטנדר פרקי אס קוסטומרי, לא זה נורמל קולטר פייס, לא עושה פורה קולטר פסטו, לא עושה הפורמה אתה עושה סמאס רסון דה אס דה רבנן וסי דה רבנן כסיגימות דה ספויס אסתקור דה קורקטו בינו אותו פוסק, הרב שמיעה שבת כחתה הדיחו, זה נויס פסיק רשת. נויס טרוויגסיון זה כואנדו סטט קורא, רוצה קמינה, דקדה פסו פודסר דבר קורטרנו. נוסיין פרקורטר. נוסיין פרקורטר. איתו זה נויס פסיק רשת. תעשו סיטלמוס דודה זה פסיק רשת. ודבר שלא מתכוון פסיק רשת ואיסור זה רבנן, תודו זה סטאפ עבור דרוס פוסקים, כדיחירון זה סטאפ. פלמטידו. No está fácil cuidar aí porque não há outra forma para caminhar. Eu estive aí. Esse lugar de, há muito flores, há muito frutas, muito verduras, há muito todos. E quase não pode caminhar outra forma. Então, se há apoio suficiente para caminhar aí.